موسيقى مينيمال יש לו שני תפקידים. א', הוא הגואל של עם ישראל, מוציא אותנו ממצרים, הגואל הראשון. ב', הוא נותן התורה. לכאורה. אלה שני תפקידים לא קשורים. יכול להיות גואל, והוא לא נותן תורה. כמובן, הוא שומר תורה ומצוות, אבל זה לא תפקידו. יכול להיות, אדם לומד תורה, וזה, אבל הוא לא גואל. כמובן, הוא משתתף, אבל הוא לא הגואל. אבל ריבונו של עולם החליט שזה יהיה אותו בן אדם. וזאת למה? כי זה קשור. מי שמבין היטב את התורה, מבין שחייבת להיות גאולה. שהתורה לא יכולה להתקיים בגלות, לא יכולה להתקיים בפיזור עם ישראל, לא יכולה להתקיים בשעבוד עם ישראל לעמים אחרים. כך התורה לא יכולה להתקיים. חלק מהתורה זה עם ישראל, ארץ ישראל, גאולת ישראל. זה חלק מהתורה. זה לא רק חלק, זה בסיס מהתורה. בלי זה אנחנו עצמות יבשות. בלי זה, אומר הגר"א בסוף ספרי דצניעותא, אנחנו לא רק עצמות יבשות, אלא עצמות מפוזרות בעולם. ולא רק מפוזרות, הוא אומר, העצמות זה תלמידי חכמים. שהאור נרקב, אבל הבשר נרקב. העצמות, תלמידי חכמים, שהם עמוד השדרה, הם פה אחר כך הם מפוזרים. פה תלמיד חכם, פה תלמיד חכם. הכוח מוחלש. ואחר כך עצמות רקובות, שתלמידי חכמים הם רקובים. לא רקובים במובן האישי, חס וחלילה, אלא במובן של גאולת האומה, זה לא בראש שלהם. לכן לא יכול להיות תורה בלי גאולה. הגאולה היא חלק מהתורה. וגם יש דבר הצד השני. לא יכול להיות גאולה בלי תורה. גאולה זה לא רק מהלך מעשי, טכני, לאומי, מעשי, ארגוני, צבאי, אלא יש נשמה לגאולה. יש תוכן פנימי, יש קדושה. בשביל מה נגאלים? מה התוכן? מה המטרה? מה האידיאל, מה הנשמה של העם הזה. לכן זה אותו אדם. אותו אדם שהוא הגואל, ואותו אדם שהוא נותן התורה. יכול להיות שבהסברים של הגאון מווילנה בספר כל התור על שני משיחים, וגם במאמר של הרב קוק, המספד בירושלים, זה יכול להיות שני אנשים. אחד משיח בן יוסף, הצד המעשי, אחד משיח בן דוד, הצד הרוחני. אבל הרמב״ם לא מזכיר משיח בן דוד, משיח בן יוסף. למה הוא לא מזכיר? תשובה א', כי זה כמעט לא מופיע אצל חז"ל. אלא תמיד מופיע משיח, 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 ולא שניים. והרמב"ם לפי שיטתו, לפסוק על פי הרוב. כלומר, אם יש דבר מסוים שמופיע במאה סוגיות ככה, ובשלוש סוגיות הפוך, הוא לא טורח לעשות שלום בין הסוגיות, אלא מכריע
que vit à Sougage chez El Piro. Qui voit ma maman chez la Coupe et ma mère à Ria, je n'ai pas été à Israël. Le Kévin. Chez mes mères, elle me commode, mon soeur, ma chère. Ou me commode, Bodédine, ma chère Ben Yosef. Ou Ria. Je n'ai d'abord que c'est ma chère Ben Yosef. Tu vois, je n'y a. Alors, ma mère dit, chez elle, je n'ai pas de chien. Je n'ai pas de chien. תפקיד גאולתי ותפקיד תורני. אבל זה יכול להיות אותו בן אדם שממלא שני תפקידים. ובאמת, כך אנחנו רואים ברמב״ם, הלכות מלכים, פרק י"ד. מה המשיח עושה? המשיח מחזיר את מלכות דוד ליושנה וכולו וכולו. לא, זה לאומי, גאולה. והמשיח הוא לומד תורה, הוא מקיים מצוות, והוא כופה את העם לקיים תורה ומצוות. מלמד, מסביר יפה, אבל מי שלא רוצה, הוא כופה. ובסוף, אומר הרמב״ם, סוף פרק י"ב, ותימנה ארזת את השם, כמה הם אליה מכסים. אותו בן אדם, קושיה, והוא בונה בית המקדש. בונה בית המקדש, שזה קדושה עליונה. קושיה, אבל דוד המלך, השם אמר לו, אתה לא בונה בית המקדש, זה לא עבודה שלך, עבודה שלך זה מלחמות, הבן שלך בית המקדש, אז אתה רואה מה אתה רואה. וכי ריבונו של עולם הוא כפוף לעשות תמיד אותו דבר ואותה תדמית, הוא יכול להחליט שיהיו שני אנשים, הוא יכול להחליט. שאדם אחד, המשיח הוא אדם אחד, משה רבינו הוא אדם אחד, דוד ושלמה הם שני אנשים. אבל קודם משה רבינו הוא גואל. למה? כי אם אין קמח אין תורה. כי אם אתה לא חי, אתה גם לא יכול ללמוד תורה. ולקיים מצוות. קודם צריך להיות חי. חי במובן האישי, חי במובן הלאומי. גלות זה חורבן. חורבן מעשי, רוצחים אותנו, הורגים אותנו. וחורבן רוחני, התבוללות וכו' וכו'. אז קודם צריך להיות חי. אמנם, משה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, לא יאמינו לי. איך לא יאמינו לו? שואל הנציב בקונחס ראשית מאחרית, שמודפס בעמק דבר בסוף, הרי זאת הם המבקשים גאולה. אז אם יבוא משה רבינו ויגיד, אני הגואל, למה לא יאמינו? לא. מאמינים בגאולה, לא מאמינים שמשה רבינו הוא הגואל. למה? כי הוא לא, אין לו פרצוף של גואל. פרצוף של גואל, יש לו זקן, יש לו פאות, יש לו כיפה גדולה, יש לו מעיל שחור. זה נראה גואל, אבל הוא בן מאומץ של פרעה, למד באוניברסיטאות של מצרים כל מיני, מדבר מצרית צחה, ורואה איזה צאן, נמצא במדיין, זה גואל זה? גואל לא נראה כזה, נקודה. ככה לא נראה גואל. אומר הנציב, תעשה טובה, אל תחליט. אל תחליט איך יהיה הגואל, כי אתה עלול להתאכזב ולהחמיץ אותו ולהתנכר בו, כי הוא לא יהיה לפי הציור שלך. זה מה שכתוב, הזכרנו את זה לפני שבוע, שהמשיח בא בסך הדעת. בסך הדעת הכוונה בכיוונים שלא חשבת עליהם. וגם
בכיוון השני, שהוא גואל, הוא בעולמות עליונים, הוא נביא עליון, הוא מתאים להיות נביא, ראש ישיבה, הוא לא מתאים להיות מנהיג, מלך, פוליטיקאי, רמטכ"ל, הוא גבוה מדי, אל תחליט, הוא לא גבוה מדי. אני מכיר, היה עוד אחד, היה אחד, תלמיד ישיבה, מופלא, היה לומד יומם ולילה, כזה ילד חמד בן 14, והוא התמנה מלך, שלמה המלך. יש אומר היה בן 20, נו, אברך משי, והוא מתמנה מלך, יצאו מן הכלים, הוא טוב, בסדר, מסדר לו שיהיה מלמד באיזה תלמוד תורה, וזה לא יכול להיות מלך. אז מרד אדוניה בן חגי, לא נכון, הוא היה המלך בה"א הידיעה, וישב משתחת גפנו, משתחת תנתו, קוראים לשלמה. אל תחליט שהוא לא יכול להיות כי הוא גבוה מדי. זה נכון. משה רבינו הוא גבוה מאוד. באמת, למה? למה הוא... למה כשהוא ככה סידר, כשהיה ידוע, שיגדל שם? מאותה סיבה שהקדוש ברוך הוא אמר שתינתן התורה במדבר. זה מקום לתת תורה, מדבר? תורה, ארץ ישראל, ירושלים, בישיבה, בבית המקדש. תשובה, אומר המהר"ל, התורה היא מעל הזמן, היא מעל המקום, היא מעל ההוויה, היא מלפני העולם, היא אחרי העולם. היא לא קשורה לדבר מסוים. אותו דבר, משה רבינו, הוא לעילא לעילא, הוא מעל המקום, אז הוא בארץ ישראל, לא, הוא לא בארץ ישראל, הוא מעל המקום, אז הוא במדיין, הוא פה, הוא מעל הזמן, הוא מעל המקום, הוא מעל העם, וכולו וכולו. הוא יחיד ומיוחד בכל ההיסטוריה העולמית, משה רבינו. והאדם הזה, שהמסילות שלו לא מובנות לנו, איך אפשר סידר? אם נתעמק נבין, אבל קודם העיקרון. מסילות לא מובנות. ושהוא בעולמות עליונים, הוא הגואל. אפילו לא מוזכר מי היו ההורים שלו. ונרש מבית לוי, יקח את בית לוי. ואין להם שם אחר כך. אז אתה לא יכול לומר שם? לא, משה רבינו לא קשור. בגלל שזה אבא שלו, זה אימא שלו, שם כזה, שם כזה. הוא מעל ההורים, הוא מעל ההוויה, הוא מעל המציאות. באמת, למה הקדוש ברוך הוא שם אותו במצרים? הוא ידוע. יצאו ברכוש גדול. לא רק רכוש גשמי, איך כתוב? שמלות. שמלות תיקחו מהמצרים. שמלות לבנותיכם. קושיה, למה לבנותיכם? למה לא לנשותיכם? תירץ, לא זוכר מי. השמלות של הנשים במצרים, הם היו באורך מתאים לבנות שלנו. אז זה לכן כתוב לנו. באורך, ברוחב, אני לא יודע. אז תצאו רכוש גדול. זה גם רכוש רוחני. וירוקנו את מצרים. כל הדברים הטובים, כל הניצוצות של קדושה,
כל החוכמה האמיתית, הכל, הכל לקחנו, ומשה רבינו לקח הכל. וכמובן, זה עונה לשאלה, איך הוא לא הושפע? איך הוא גדל בבית פרעה ונשאר לילה לילה בקדושה ובמצרים ויתרו והגיע בגיל 80 בחזרה? טוב, אותה תשובה, הוא מעל המציאות. ותראה כשהוא נולד, ותראה אותו כי טוב, הבית יתמלא אורה, מעל גבורת השם, לא היה בו שום סיג, שום דבר. ולכן הוא מעל הזמן, מעל הכל, לא מושפע משום דבר. מעניין, חז"ל שואלים, אסתר מהתורה מנעים, אסתר יותר בנם, המן מהתורה מנעים, המן העץ, משה בתורה מנעים, בשגם ובשר, בשגם בגמטריה, משה. לא מובן בכלל. אסתר, אני מבין שזה לא כתוב בתורה. אסתר, אסתר, תירצתי. המן הוא לא כתוב בתורה, המן העץ. הבנתי. משה רבינו כתוב, כל כמה שורות משה רבינו. משה רבינו, בתורה מנעים, בשגם ובשר, גמטריה משה. תשובה, אתה מבין למה צריך משה? כי אדם הוא מבשר, הוא בהמי גם, הוא חייתי גם, הוא שבוי ביסרים גם. עד כדי כך שבמבול, כדי לחלץ אותו, צריך מישהו מעל המציאות. לכן הוא לא נקרא משוי, אלא משה. משוי היה צריך להיות משוי, או נמשה, כי מן המים משיתיו. לא, משה. הוא משה אחרים. כדי למשות אחרים, אתה צריך להיות בעולם אחר מאחרים. אתה נפלת בבור, וגם החבר בבור. טוב, אני אציל אותו, ארים אותו. איך תרים אותו? אמרת בעצמך בבור. אתה רוצה לתת צדקה? זה אידיאל גדול. אבל יש לך כסף? לא. אתה רוצה ללמד תורה? בוודאי. ואתה יודע תורה? לא. אדם לא יכול לתת מה שאין לו. אז משה רבינו הוא מעל, נכון, הוא יכול למשות אותנו. כלומר, משה רבינו זה לא רק הגואל של עם ישראל, זה לא רק התורה של עם ישראל, זה המשה, שמשה את האדם מן הבשר, המשה העולמי. הרי בעולם יש בעיות. יש קין שהרג את הבל, ראו הוזהרתם, גם לפני כן, אדם הראשון, וחווה אימנו, שחטאו נגד ציווי מפורש של ריבונו של עולם, בשגם ובשר. וקין והבל, צריך למשות את העולם מזה. משה רבינו. לפי אריזל, משה רבינו שהרג את המצרי. המצרי הזה הוא הגלגול של קין. ומשה רבינו הוא הגלגול של הבל ושל שת. משה, ראשי תיבות, משה, שת, הבל. הוא פגש את המצרי, אמר, נדמה לי שכבר נפגשנו פעם. שלף אקדח, חיסל אותו. כלומר, זה בעיה עולמית, שבעולם הזה
יש רשע, יש רצח, רצח. כמובן, הוא הרג אותו לא עם אקדח, אלא בשם המפורש. ודאי, נגד הרשע צריך להשתמש בנשק. צריך לראות על החמאס, על הנאצים, ברור, ברור. אבל זה רק פתרון זמני. יבואו עוד. איך אתה יודע? אני עוקב אחרי המין האנושי. כבר 5,000 מתשפעת שנה. יבואו עוד רוצרים ורשעים בעולם. ואנשים שרוצחים אחד את השני. ואנשים שרוצים במיוחד לרצוח את עם ישראל, שמלמד מהבוקר עד הערב בצורה כפייתית, אסור לרצוח, אסור לגנוב, אסור, אסור. אז מה זה עזרה ראשונה? עזרה ראשונה זה חשוב. עזרה ראשונה הוא הציל את הבן אדם. אבל אחר כך צריך רופא, צריך בית חולים. בית החולים זה השם המפורש. השם המפורש הוא יחסל סופית את הרע העולמי. משה רבינו שואל, מה? ישאלו אותי, מה שמי? מה לומר? הרי יש הרבה שמות לקדוש ברוך הוא. תגיד להם, אהיה אשר אהיה. כלומר, אני, ריבונו של עולם, תגיד להם, אני מעל הזמן, מעל המקום, מעל המציאות, מעל ההוויה, אני אהיה ועוד אהיה, כל המצבים יהיה. אז הוא הורג בשם המפורש. אבל, משה רבינו לעילה, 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 אבל הוא מתחיל לטאטא. וירגיני איש, עוול, אי אפשר לסבול עוול, הרג אותו. בנות לוט, בנות מדיין, הרועים לא רוצים לתת להם לקחת מים, והחליטו אותו יום לאנוס אותם, משה רבינו מציל אותם. עוול המצרי והירגיני איש, שמגן, אני אגן. אכן נודע הדבר, רש"י. אני מבין עכשיו מה הם משועבדים. מדברים לשון הרע, נכון? קודם, צריך להיות מוסרי. צריך אפילו להיות מוסרי כלפי בעלי חיים. זוכרים את הכבש שנעלם. חיפש הכבש. הוא לא אכול, הוא חיפש. מים חיפש. אמר, סליחה, רב כבש. לא ידעתי, לא הבנתי. לקח אותו לכתפיים, החזיר אותו. רחמיו על כל מעשיו. כמובן, בני אדם יותר חשובים מכבשים, אבל גם צריך להבין כבשים. ומעשה שראיתי פעם, בת אחת שלי הייתה רואה צאן, ואמרת לי, אתה רואה את הטלה הזה? הוא משתולל כל הזמן, הוא רץ הצידה, כלב מחזיר, רץ מחזיר, הוא היפראקטיבי. אתה יודע למה? לא. כי כשהוא נולד, אמא שלו הייתה מאוד חולה, לא טיפלה בו, אז היה לו חסר, יש לו חסר רגשי. מכיוון שיש חסר רגשי, היפראקטיבי. הם יודעים דברים הרואים האלה. הם יודעים דברים. והרי הכבש לא מדבר. טוב, לקחתי את הכבש, שמתי על הכתפיים, הצטלמתי. כי לא הצטלמת, לא היית. אז הוא גם מרחם על הכבש. וכמובן, זה מתחיל מידות טובות. הוא ענב. זה לא באופנה ענבה. אדם אומר, אני שווה, אני עושה זה, אני, ודי, די, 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 לומר אני. לא, אדם צריך להרגיש את הערך של עצמי שלו, ולהכיר את החשיבות שלו.
واش غابين لي خلات سيل مياني ماني بسنيل ويستر مشي بناب بسروت ويستر مشي بناب זכה אחר כך, גילוי וכולו. אז זה מתחיל, המדרגות העליונות, הנשגבות, זה מתחיל בדברים היסודיים, הפשוטים. אז זה אותו אדם שהוא גואל ישראל ושהוא מביא את התורה. התורה כבר הייתה קיימת לפני משה רבין. אברהם יצחק ויעקב זכר ולאה קיימו תורה לפני שניתנה. איך קיימו פסח? קיימו פסח? כן, כן. איך אתה יודע? כתוב. עוגות מצות, לוט. מהפסח, מצות. מהר אילושי, מהר. חיים מינוטן, מהר, מהר. שלח ניץ. אז מה? חגגו יציאת מצרים? נאמר הרמח"ל בדרך השם. קדושת חג הפסח זה לא בגלל שיצאנו ממצרים, אלא יצאנו ממצרים כי אז בקעה קדושת הפסח. זה מהות של קדושה לימים. אז קיימו את התורה באופן זה, באופן אחר, לפני שניתנה, ולמדו תורה. הלווים היו מלמדים תורה. משה, יעקב אבינו למד בישיבת שם ועבר. זה 20 שנה. גם אברהם אבינו למד בישיבת שם ועבר. זאת אומרת, היה קיום תורה, היה לימוד תורה. עיין ספר הדר היקר, שאפילו הגויים שמעו מהדברים האלה. אפילו הגויים. כמבואר. במה שמצאו בכתבי היתדות, כתב יתדות, אשורולוגיה, שהעמים הקדומים היו להם מצוות מסוימות. בוודאי, היו נביאים לפני משה רבינו, לפני אברהם אבינו. האשורולוגיה זה לפני אברהם אבינו. והם אמרו דברים, וכמובן אנשים כן קיימו, לא קיימו, לא, אבל שלא יישאר מזה משהו, אז כבר היה. אבל קודם אמרת, קודם גאולה, לא. בסיס של התורה, היסוד, היה. משה רבינו, זה כבר תורה, לילה לילה, מלפני העולם, אחרי העולם. התורה של אברהם, יצחק ויעקב וזה, הרבה דברים שם, היו דברים הגיוניים, סברות אנושיות. אז למה אני צריך נביא? כי בני אדם אנושיים, הם לא כל כך אנושיים לצערנו. אז צריך בכל זאת נביאים. אבל משה רבינו, זה מעל הנבואה. אם יהיה נביאכם השם, כך וכך, לא כן עבדי משה. הוא לא נביא, הוא עולם אחר לחלוטין. טוב, עד כאן משה רבינו.